מה זה להיות משפחת דיין? לבוא למכס עם לוויה ולצאת כאילו כלום וזה. תראה את הסיפור עם הלוויה. משפחת דיין, התשובה של משפחת קנדי, הייתה הפקה ענקית של סרט גיבורים הוליוודי. עיתונאים, שחקנים, מנהיגים מכל העולם היו באים אלינו. משה דיין היה זאב בודד מוחלט. כל מפגש שהיה למשה דיין עם איזושהי בחורה, מיד הפכו עד להגדות. את הכל אני ידעתי, זה לא היה אכפת לי. יעל דיין, אסף דיין, ג'נרל משה דיין. שלנו הרלת דיין כבר. היא הייתה בת 14, אבל בת 14 היא הייתה כמו בת 20. ושדיין חשד שאני רציתי לשאוב ממנה אידיוט. זה חשד מוצדק. אנחנו היינו אליטה משרתת מטעם עצמנו. הם היו הקורבנות של המהפכה הציונית, אנחנו היינו הקורבנות של הקורבנות. הרד, לא תעשה היכרות עם המצלמה, זה הכלי הכי חשוב במשפחת דיין. הוא לא היה מסוגל לאהוב אף אחד. זה לא בדיוק קורה לך בשדות. משפחה מעורערת עד היסוד. ידידי, אני דומה לאבא שלי. הרצון להיות נורמלי, עם ילדות נורמלית והורים נורמליים. אבא לא היה שם אף פעם, ולכן אבא לא היה חסר. תמיד הסתירו מאיתנו הכל. במשפחה יש כמה התאבדויות יחד. זו מילה שלא נאמרה עשרות שנים. אני לא ידעתי שיש מקום לעוד רבות במשפחה, אני כאילו... לא, פעם ראשונה שאני שומע את הסיפור הזה, סבתא. אני אוהב אותך מאוד שלי. אני לא יכולה להגיד את זה. אני לא יכולה. אני לא יכולה להגיד את זה.